היה לי כמעט 3 חודשים שהייתי שוכב בבית, כמעט לא יכול לקום מהרצפה. לא הייתי יכול ללכת. מגיע לכם לחיות ללא הכאבים ולחזור לחיות נורמלי. אתם סובלים מפריצות דיסק, כאבים כרוניים וכאבים שמונעים מכם לעשות פעולות פשוטות. לא משנה כמה רופאים וטיפולים עברתם, כאבים עדיין קיימים. זה לא חייב להיות ככה. עשיתי ניסויים על הגוף, כירופרקטיקה, עיסויים, דיקור סיני. הייתי אצל הרופאים, זה לא עזר, ויותר מזה גם אמרו לי, צריך לחיות עם זה, כל הזמן יכאב לך. פשוט ניסיתי הכל. כל השיאצו למיניהם ודיקור, כוסות רוח, כל מיני סוגים מיוחדים של אמבטיות, פרקוסט, זרוקסט. אני גיא טירם, וב-15 שנים האחרונות השיטה שלנו עזרה לאלפי מטופלים להיפטר מהכאב ולחזור לפעילות מלאה. מה שקורה זה שהכאבים הפיזיים שלכם מגבילים אתכם לא רק מבחינת התנועה, אלא מבחינה נפשית. וכאן חייב לבוא טיפול משלים שהוא לא רק פיזי. שיטת הטיפול שלנו יוצרת סנכרון מושלם בין הגוף לנפש. וזו הסיבה שיש לנו 97% הצלחה. בפגישה הראשונה נאבחן אתכם, נאתר את הכאב, נבדוק את תפקוד הנשימה, ונבין בדיוק מה צריך לעשות בשביל לפתור אתכם מהכאבים. הגעתי לפה, פגשתי את גיא, מתחיל שיחת ייעוץ, גיא ראה את הדברים. הוא הבין שזה גם לא רק פיזי, זה גם נפשי. שתשתחרר ממני דברים שלא ישתחררו ממני שנים. מה שחשוב בשיטה שלנו זה בעיקר הטריגר לכאב ולא הכאב עצמו. וברגע שאנחנו מבינים ממה נובע הכאב, אנחנו מטפלים בשניהם במקביל, כך שתוך כ6 שבועות אתם שוכחים מהכאב הפיזי ומקבלים את שמחת החיים והאנרגיה שלכם בחזרה. גיא יש לו הרבה יכולות. אני באמת לא מבין איך הוא עושה את זה גם, אבל כאילו הוא ממש יודע מה לעשות. היום אני מרגיש הרבה יותר טוב, אני קודם כל יושב. מבחינתי זה מתנה, לא יכלתי לשבת. באמת לא יכלתי לנסוע באוטו, לא יכלתי. אם אתם רוצים להיפטר מהכאבים הכרוניים ולחזור לחיות בקלות ובקלילות, נקבע לכם מבחון ונתחיל בתהליך. השאירו פרטים ונחזור אליכם.